מתכבד להזמין את ראש הישיבה, הרב אבי רוקח, לשאת דברים בפתיחה. ערב טוב, שלום וברכה, ברוכים הבאים, שלום לכם לחזור ד'. שלום לכם הורים ואורחים ותלמידים. כל שנה מחדש מרגש להיות במעמד הזה, גם בגלל שזה ההפתעה של פורים ואין כמו פורים בישיבות, וגם בגלל שבאופן אמיתי ההצגה שאנחנו עושים הערב זה בעצם הצגת הסיום של כיתה י"ב. אחרי זה עושים טקס ומפגשים וכו', ויש לנו הרבה עבודה השנה, אבל מבחינת ההצגה ובאמת ככה לשקף ולשתף באני העצמי מה שנקרא של השכבה, אז זה קורה הערב. לפני שככה נצלול לערב ולמהויות שלו, הרב יונתן זקס, אחד הרבים החשובים היום, כתב ספר שנקרא לרפא עולם שבור. בספר הזה ובכלל הרבה הזדמנויות הוא מוביל איזשהו קו שעם ישראל צריך לקחת אחריות על כל העולם, שצריך להתרגל לבשורה הזאת. אני אומר את הדברים כי כשאנחנו מתכנסים פה הערב פה בשילר להכתרה, לערב פורים, לצחוק ולשמחה, אנחנו לא יכולים להתעלם ממה שקרה היום בעולם, בבריסל, עשרות הרוגים. אז גם כשאנחנו מתכנסים פה ואנחנו נשמח לשמחת הפורים שלנו בעזרת השם, אז בסוף האחריות שלנו היא אחריות לעצמנו באופן אישי, על עם ישראל ועל כל העולם כולו. אנחנו חייבים להפנים את הבשורה הזאת. ומי לא חג הפורים כדי לחדד לנו את הבשורה הזאת של האחריות של מרדכי ואסתר, שנתקלים בגזרת הכליה, ואומר מרדכי לאסתר, מי יודע אם לעת הזאת הגעת למלכות? מי יודע אם לעת הזאת אנחנו מגיעים עם ישראל במקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, כדי לקחת אחריות על כל התהליכים האלה? מרדכי ואסתר לוקחים אחריות על עם ישראל, ובאמת ונהפוך הוא. אני תמיד בפורים מרגיש את האחריות שהתלמידים לוקחים על התהליכים בישיבה. אני מרגיש שכל שנה זה מתעצם והולך ונהיה באמת ברמה אחרת לגמרי. אני חושב שהשנה, שבת זכור, שוק הפורים של כיתה י', ההפיכה היום. בעזרת השם, מה שנראה עכשיו מבטא באופן העמוק ביותר את מה שחג הפורים רוצה לבטא. וזה את האחריות של כל אחד על עצמו ועל עם ישראל. פורים, במוסדות החינוכיים אני מרגיש כל פעם מחדש איך תלמידים רוצים לעצמם דברים מדהימים, שבאמת הלוואי ופורים היה כל השנה מהבחינה הזאת. אבל מה לעשות לא כל יום פורים. באמת שנזכה שאת האחריות הזאת ואת השמחה הגדולה הזאת ואת באמת הבשורה הכל כך משמעותית שתלמידים מביאים איתם כל פעם מחדש בפורים, של לקיחת האחריות, שנוצאים מעצמם משם שבת זכור, דף גמרא, מגילה, שמחה אמיתית, באמת שמחה של מצווה שפרצה ככה במלוא עוצמתה, והיה באמת פשוט מרגש להיות חלק מהחוויה הזאת. וגם הוסיף את הבוקר עם ההפיכה של י"א, את השוק פורים, המעשה שכולו חסד, דברים אדירים שקורים, ואני אומר, זה הפורים שלנו, לקחת אחריות על עצמי ועל עם ישראל, וזה דבר מדהים. אז אנחנו באמת נאחל מחזור ד' בהצלחה רבה הערב, ותגרמו לנו הנאה ושמחה, ואנחנו מודים לכם על כל ההשקעה. בעזרת השם נשמח ונצחק הערב, באמת אני מאחל לכם גם ההורים, לכולם פורים שמח, באמת שנזכה שכל הגזרות הרעות שבכלל על עם ישראל ועל כל העם כולו יתהפכו לטובה, ובעזרת השם רק טוב ושמחה, פורים שמח, בהצלחה לכולם.
בקיצור, הקמתי ישיבה. נזכרתי שאני צריך לעבוד בתחתית. חזרתי לשם. שוב קמתי. צפצפתי לשיניים. התלבשתי. לא. מעניין, אבל לא. נחמד. נשאר להם לא בסדר. סידרתי את השיער. רע. הלכתי לאכול. גם לשתות. היה לי משעמם. אז יצאתי מהבית. ואז גיליתי שאני גר בלא. אז ברחתי. הגעתי לרחוב. התפשרתי. נזכרתי שוב שאני צריך לעבוד בתחתית. אז התפטרתי. שוב השתעמם. היה לי חזון. טוב, בעצם דוכן פלאפל זה לא משמעותי. לא היה לי כסף. אז החלטתי ללמד בקופסה. תוך כמה זמן? עברנו לקרבה. הבאתי אשכנזים. היה חסר לי משהו בעין. אז הבאתי תימני, אבל גם לא קראו שטרינברג. החלטתי לשתות. אז עברנו. דיברתי עוד. הגזמתי. שוב החלטתי לשתות. אז הבאתי פופים. נכנסתי ממחברות. הבאתי לפטופים. איך אני אוהב את הלפטופים שלי. הבאתי כיסאות, אבל הם לא הסתובבו. דיברתי. קיבלתי טלפון מרשת היום. ידעתי שלא מחזירים אותי לפתח תקווה. הסכמתי. עזבתי. בקיצור, הקמתי ישיבה. שלנו יום נפלא. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשות היום, קצת משמעותיות כמו בכל יום. ילמי, טוב, יש חפש שי גירון, תן חפל. טוב, יש פגישה עם מפתחים, יש החלטה הזו שלי במשרד, צריך להתחיל. הרוקח? זה אני. שלום הרוקח, אני אוגיב. אני שמרית. אני הרב אבי. אני שמרית. אני הרב אבי אוגיב. שמרית. סליחה משמעותית. הרוקח, אנחנו מהפיקוח של רשת אמיץ. איזה יופי, ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. ברוכים המברכים, גדולים המארחים, דגולים המתארחים. חיוכים למשפטים. ברכות לזוכים. תתתתתתים. סליחה. הרוקח, באנו לך על מנת לשוחח עם המורים הנפלאים של ישיבתך המופלאה. אוי, זה יופי. באנו כדי לשוחח עם עמודות השינויים האקסטרה-פרסונליים העומדים להתפגש של הישיבה. כמו כן, רצוננו לשוחח עם עמודות תהליך הבחירה של ראש הישיבה החדש. זה יופי. אז נפסע יחדיו אל חדר המורים ונכנס ישיבה בצוותא? נפסע. רגע, חכו, יש בעיה. והיא? אני עוד לא הודעתי להם. יוגב, המנהל שלנו חי בקורקוס. אני לא מבין הרב אבי, אתה לא רוצה לעזוב את הישיבה? אני מת לעזוב. אם כך, מדוע טרם הודעת להם? תראו, אלה כל מיני עיסוקים ועניינים, וחוץ מזה, למורים יהיה מאוד קשה לקבל את זה, בכל זאת הם מעריצים אותי. הרב אבי, זוהי בהחלט הקלה. אומללה. לא קלה. אוללה. אללה. עד מחר, הרב אבי. אתה חייב לעשות את זה עוד היום. כן, עוד היום. עליך לספר להם שקיבלת תפקיד ניהולי ברשת אמיץ. כמו שיוגב ואנחנו יודעים, הכל שוחד ברשת. כן, בסדר. ואי לכך, ובהתאם לזאת, אתה עוזב את תפקידך כראש הישיבה. עוד היום. אם כך, נחזור לפה מחר ונשוחח עם המורים? כן, בוודאי. יום טוב הרב אבי. יום נפלא. יום סגולה. יום גילה. שתהיה לך יממה מעולה. יום קסום. ועד מחר כל המורים צריכים לדעת. להתראות. כן, עד מחר. זה ישיבה נחמדה. מקסימה? משמעותית, אני מבקש. אוקיי, אז אני אספר קודם. טוב, נראה לי מיכל. לא, מיכל לא נמצאת. רגיל. טוב, אז... ניסים! מה נשמע רבנו? ברוך השם, מה שלומך? שומע? הצלחתי להשיג 500 שקל מאיזה ילד ששבר נטלה בשירותים.
שקוי הכניס עם כל הכבוד. תקשיב, יש לי איזה משהו לספר לך. ילד, בואי. תרים את זה לך. איפה אני? ככה, אני רוצה לספר לך איזה משהו. יוני, קח את הסיר הזה למעבדה, טוב? בסדר. כן, איפה היינו? שוב, הייתה איזושהי התלבטות והמון זמן אני חושב על זה, אז ככה, ילד. איזה ילד? אני? אתה רואה פה עוד ילד? אני לא ילד, אני אניב כוח, מורה לספורט, אני בדרך לשיעור במגרש. בסדר. לך תרים את הלכות מהמסור. ניסים, התלמידים מחכים לי בחוץ, ניסים. בסדר, אחר כך. שבו, תגיד לו שלום. תגיד, באמת אתה מורה לספורט פה? אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע, לא רוצה להיות ככה בכל זאת. אבל בכל מקרה, התחלתי להגיד לך, אני מאוד התלבטתי ו... גדי, מצאתי פלורסנטים, חכה, נו. המטאטה. טוב, אז לא ניסים, אולי פנינה יועצת. טוב, איך לפנינה, מודי, שי עגנון? מה? שי עגנון? הרב אפי, מה נשמע? בדיוק חשבתי על זה, אתה לא מגיע לישיבה בכלל, כולם חושבים שאתה מייגע בדרשות בתפילה, ראית איזה קשר עמוק יש פה? כן, מודי, שכוייך, כל הכבוד. תקשיב, אני רציתי לספר לך משהו, אפשר? בטח. טוב, אז ככה, אני התלבטתי וכל מיני אפשרויות, ואתה יודע, קיבלתי משרה חדשה ברשת עמית, אתה יודע, מציתי פה בישיבה. מי יודע, אולי סוף, ככה בתפקיד החדש אני אצליח לצאת מלוד. מה אתה אומר? רגע, זה יפה, נראה לי צריך לכתוב את זה, אפשר לעשות מזה יופי של שיעור ספרות. אז בוא נראה, לרב אבי יש קונפליקט. מצד אחד הוא רוצה לעזוב את הישיבה, מצד שני אי אפשר לעזוב את הישיבה במצב הזה, מצד שלישי הוא גר בלוד, מצד רביעי בלוד יש ערבים, זה מוסיף לו למשמעותיות והעומק, ואם נשווה את זה לתהילה ממש. טוב, די, לא מודי, טוב, איך מיכל ראי בכל זאת שם שלום מופיע מודע או משהו. מיכל! לא עכשיו, אין לך במערכת, אין מקום באוטו, אין כלום. טוב, אז לא מיכל. טוב, שעה כבר נראה לי כמעט 11 ואני חייב לזוז כי אני לא אשאר פה עד 11:30. טוב, אני יודע עליהם מחר, לא... עד מחר, הרב אבי, עד מחר. יוגב, אני אדבר, אתה זוכר? עד מחר, הרב אברהם. ולא דקה אחת יותר. כן, ברור, עד מחר. אני חייב להתכנס לישיבת מורים דחופה. איש בא ליעדר. אז תבין הרב אבי, אפשר לראות פה אם נשווה את הסיפור שלך לתהילה, זה ממש כמו ישיבה של מעלה, ובעצם אם תעזוב, אז יהיה ממש כמו באנטיגונה שהייתה צריכה ללכת לקרוא את שלה, וממש יש פה סיבוך וקונפליקט חדש בעלילה וכל... אלף כפיים לא יצליחו לכבות אותי, אלף כפיים לא יצליחו לכבות אותי, מלמטה הסולם עולה
צדיק, תרים את זה לפח. אתה יודע מה ניסים? לא עוד! לא מרים את הלכלוך! חשבת פעם להרים בעצמך? לסדר בעצמך לבית מדרש! יש לי חלום! שכל תלמיד בישיבת תלמיד עמיחי ילך במסדרון ולא יצטרך להרים לכלוך! אנחנו בתחילתו של עידן חדש! אנחנו כבר לא נהיה תלמידים מסכנים שחסרי עמוד שדרה ולא עומדים על שלהם, אלא גברים שעומדים על שלהם! אנחנו מאוחדים! אתם מאוחדים! אחד אחד! אנחנו מאוחדים! מהזמן להפסיק לשאול מה אנחנו יכולים לעשות לישיבה! אלא מה הישיבה יכולה לתת לכם! מי חושב שהגיע הזמן שלנו? מי חושב כמוני? צדיק, תרים את זה לפח. אתה תביא לי שווארמה, נכון? לא. טוב, אני אגיד בכל זאת.
שהזכרת להם. אוי, גיבורים לשתות יין ואנשי חיים למסור שכם. איזה שכר זה דייסה. לכולם, מה זה? רק שניכם פה? שניהם ערבים, שלושה. התכוונתי שבידיים אתם שלושה. חברים, זה דרך שלושה. איך שלושה? אתה נראה דייסה. טוב, תקשיבו, אנחנו חייבים להתחיל, אתם יודעים איפה כולם? למה אף אחד פה לא הגיע? מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה? חזק גם ישעיה, מה? עבדי! אצלי לא מקבלים מינוס. כן, כן, תודה רבתי. עבדי, אתה רוצה קצת דייסה? זה הרב רועי. תודה, אני הולך לעלות לסינמה. אני תכף מתחסים גם אמא שלך לא יודעת להחליק כזאת דייסה. אני לא מעדיף לאכול לסנדלים שלי. שורש בורא ראש ולענה. טוב שהזכרתי לי, אתם יודעים שאני עשיתי פעם קורס לחקלאות גזר בשורש. תגיד לי, הרב בכר, אתה מוכן עכשיו ללכת לקרוא לכולם? רוצים להתחיל? כן. נו? זמן יסוד! טוב, אז הרבתי, אתה יכול ללכת? פשטתי את קודמתי, איך אכל בושנה, רחצתי את רגליי, אכל קפה? מה הבעיה? תשים סנדלים. טוב, אז הרב רועי, בבקשה. כן, ברור. אני מספר לכם סיפור, מבטיח אתם מספרים אותו בשבת, אם אתם לא מספרים זה אומר שלא סיפרתי. בקיצור, הסיפור שלי הולך ככה. כמו שכולם מכירים אותי מהאופק. בקיצור, בא אליי בשבת איזה אישה, הייתי האופק. אמרתי לה, גילי האופק. וכמו שאתם יודעים, אני רב של קהילה. ורב של קהילה לובש נכנס שחור וחולצה לבנה. כמון, רב של קהילה. ובקיצור, בן אמרתי לי, האופק. תגיד, האופק. אמרתי, האופק הצנדק. אני התקלחתי בשבת, החלקתי, שברתי את האגן. אמרתי לה, אני יודע מה קרה לך, צבעתי את האגן! אז היא אמרה לי, כן, הרגע אמרתי לך. אבל לא, אני אמרתי לה שעשיתי פעם קורס ברפואה, וכזה. מה המסר? מה הוא אומר? נו, להתקלח רק בישיבה. טוב, שכוח עצום הרב בכר. הבנת, אהבתי, הבנת? אז למה תהיה בסוף? אצלי היית מקבל על זה מינוס, הרב בכר. טוב, זה עובר כל גבול, איפה כולם? כולם נסע רוח, כולם סחף האור, שירה חדשות בוקר חיים הרנינה. ואני גוזל רך, השתכחתי מלב תחת כנפי השכינה. תודה מודי. מדד נשארתי. תודה רבה מודי. הרב אבי, הקשב לקולו של חיים נחמן ביאליק, המשורר הלאומי שנשאר בדד. תלך, גם תפילה, אלי. ומה עם תפילה, כופר? זה יפה, מי כתב את זה? עם נחמן זה ארדו. אני רואה שהתקשרתם לתרגיל 17, עמוד 432. המובס ערבי, למה הפרעת? הייתי בישיבה. היי, ביאליק? מה, אתה דפוק? טוב, אז... איזה צירוף מקרים מדהים. את תהילה, וגם בעגנון יש תהילה, וגם היא לא יכולה יותר עם כל הדיבורים הקפיטליסטים האלה שלך. טוב, תהילה, שבי רגע, תרגי. בואי נשב לידך, תספרי לי שקרה. תודה רבה, רבה. תהילה, מה קרה? שוב הכיתה נרדמה לי באמצע שיעור היסטוריה, ואני לא מבינה למה. הראיתי להם דברים כל כך מרתק. מה הייתם סגור עם טריה? לא, עמוד האש, שחור ולבן, אותנטי. והם נרדמו? לא. לא, זה לא ייתכן. מה קרה? אתם יודעים שוב נרדמו באמצע המשחק? אני מורה לביולוגיה, אתה מבין את זה? איפה החומר שהזמנתי למעבדה? אני רוצה לדעת איפה. אני יודע, כולם נסע רוח. רגע, אפשר כבר להתחיל, הוא רבי. טוב, אז ככה, אני רציתי להגיד לכם סליחה שאיחרתי, פשוט הסטופר שלי לא עובד לעבוד. ילד, מה אתה עושה פה? זה זמן מורים. מה ילד? רוצה לצאת החוצה, מה אתה לא מבין? מה ילד? חצוף! אבל אני אמורה לספורט. תצא בריצה קלה. אצל יאני בן ריצה קלה, רק צעדי יאללה. שוב,
צעדי איילה! צעדי איילה! מה אתה עושה? צעדי איילה! אבל אין את המקום במערכת! צעדי איילה! הוא מגיע אותי, ילד, צא החוצה. זה כדורסל. טוב, תקשיב, ביום רביעי התלמידים יוצאים להתנדבות, כל ההכנסות ממנו תרומת קודש לחשבון של הישיבה. אוקיי, אז בין השעות 10 ל-12 התלמידים יוצאים להתנדבות בשדה של אח של הרב אבי, כל ההכנסות ממנו לניסי. נשמע לי עליהם. בין 10 ל-12? למה לשעות שלי? מדוע עשיתם הרע בעיניי לפזר את השמות הקדוש בשביל קטיף בזוי? כי ככה נקבע, אין מה לעשות, אם יש בעיה תתמודד לבד. בישיבה הזאת אין חדש תחת השמש. אני מציע לך להם ב-806, זה גורם מפורש, מתמטיקה זה מקצוע שמעלים בקודש. טוב, אני יודעת מה אפשר לעשות. אפשר להעביר את זה, מ-12 עד 1:30. מעולה? מה זה? שום דבר. התלמידים שלי באמצע לראות שרק 3. זה מאוד חשוב להבין את העלייה הרביעית. זה אומנם לא בחומר, אבל בסדר, אני אסתדר כבר פעמיים בשבוע, ביטלתי משהו. זה נראה לכם הגיוני? שכן, מאוד אינטואיטיבי. שום דבר, כבר אם זה השנה ועוד לא התחלנו אפילו לדבר על השואה. בחיים אני מספיק לך את החומר לבגרות. מה אני אעשה? תתפעלי חזק, תצפי לי לשמוע שם גדול. תקשיבו. אפשר להעביר את זה ל-1:30 עד 2, אם זה יעזור לכם, אבל אני לא... ג'ייקוב חמודה, לשעות שלי לא מתקרבים. טוב, תקשיבו, בואו נסיים את הישיבה הזאת, זה לא הגיוני שאתם תעברו, ואני אחר עוד יותר, ואנחנו לא נסיים את הישיבה הזאת בזמן. תקשיבו, אני התלבטתי לגבי איזשהו עניין, ושקלתי אמרו מכאן ולכאן, ובסוף אני החלטתי. בעזרת השם, בסוף שנה, אני... רגע, אני לא מבינה. בחצי ישיבה, מביאים אותנו פה באמצע היום. אפשר להבין קצת כיבוד משהו, אני לא יכולה ככה. את אומרת שאין כיבוד, יש כאן החלטה עסקה. אני מתכוונת לאוכל הרבה פעם. זה מה שמעניין אותך בעולם השפע המערבי. השמן לבן הזה ואוזנה מחטאים. ונראה בעיניו 806 וירד ל4 יחידות. כן, שמעתי כאן, מאוד רוחני. טוב, ניסים דואג לה בכיבוד. פנטסטי. אני אמרתי לניסים, קח את הסיר של החומר רדיואקטיבי שהזמנתי למעבדה. עכשיו אני לא יודעת איפה הוא. ניסים? לא, החומר. טוב, תקשיבו, חבל על הזמן. אז ככה, שוב, הייתה לי התלבטות, התלבטתי, שקלתי המון שיקולים, המון אנשים דיברו איתי, יעצו לי, בסוף הגעתי להחלטה. רגע, אז יש שואל. מה יש שואל? אוכל. מה האוכל? אני מדבר אצלך על קבלת החלטות. רבי, אני יכול לעזור לך, ניסיתי פעם קורס בקבלת החלטות. נו, ומה המסקנה? אבל עוד לא החלטתי. טוב, אז שוב, זו החלטה שיש לה באמת השפעות מרחיקות לכת על כל אחד ואחד מכם, ולכן אני כינסתי את הישיבה המיוחדת הזאת. חבר'ה, צ'חנונים לכולם, ותעבוד.